ראינו שבפעולת הטעינה פיסת הפרספקס ניתנת במטען חשמלי. אבל מה קורה לפרווה? האם גם היא ניתנת במטען חשמלי? נשפשף. אנחנו רואים שיש מטען חשמלי על הפרווה ויש מטען חשמלי על פיסת הפרספקס. לפי מכשיר המדידה אנחנו רואים ששניהם נטענו במטען חשמלי. עכשיו נראה מה קורה אם נחבר בין שני האלקטרוסקופים באמצעות מוט מתכת. המטען בשני האלקטרוסקופים נעלם. ההשערה שלנו היא שהמטען על הפרווה שונה במהותו מהמטען על הפרספקס. המטענים סותרים אחד את השני, או נוגדים אחד את השני, או מבטלים אחד את השני.